הרצאה, לא... כבר עלייך. ראיתי את ההרצאה. הרצאת 10 מיליון. בדיוק. והחלטתי שאני רוצה לנסות טבעונות. כאילו זה סופר מלחיץ אותי וזה סופר מסקרן אותי בו זמנית, מה אוכלים, איפה אוכלים, נגיד אם רוצים לצאת החוצה, אני חושב שהמקרר שלי יהיה מלא. ואמרתי שנראה לי שאתה הבן אדם הכי נכון לעזור לי עם זה. בואי נלך על זה. את רעבה? אני תמיד רעבה. מקושקשת? מה מקושקשת? מקושקשת טבעונית. קים, אז מה את אוהבת לאכול? סושי, פיצות, המבורגר, צ'יפס, סלטים, וואי, איך אני אוהבת סלטים מיוחדים כאלה, אני ארוחות בוקר, ארוחות ערב, ביניים, כאילו הכל. כאילו, תן לי את הבילוי הכי טוב, זה לאכול. קימי, את מוכנה לזה? אני נולדתי מוכנה לזה, אני אמרתי לך כבר. יואו, זה כזה צרפתי כל מה שקורה פה. קומו סבא? קומו סבא סבא גיו. רגע, רגע, אבל צריך לצלם, שנייה. בוא נעשה אולי פשוט שאנחנו אוכלים את זה. קחי את שלי גם. יש לי טעם של חביתה. נראה לי טעם של חביתה, רגע, שנייה, בן אדם... חותם? זה ממש גם נראה כמו מגושקשת. אני עדיין בשוק שזה בלי ביצים. כאילו, היה לי טעם של כריך מקושקשת רגיל. אז את הולכת עוד להיות מופתעת היום. כן? כן. יאללה. קימור אזולאי, ברוכה הבאה לשעשועון אמת ושקר. את מוכנה? ככה זה הולך, אני הולך להגיד לך טענה, ואת הולכת להגיד לי אם היא אמת או שקר. יאללה, בוא נלך על זה. מגניב. בישראל יש את אחוז הטבעונים הגבוה ביותר בעולם בהשוואה לכמות האוכלוסייה. לא, אין אותו שקר. היי, קים, תשובה לא נכונה. בישראל יש את אחוז הטבעונים הכי גבוה? מדינת היהודים, עם סגולה. תעשיית המזון מן החי היא התעשייה המזהמת ביותר בעולם. אמת. תשובה נכונה. יש! צ'ינג צ'ינג צ'ינג. האם פרה תמיד מייצרת חלב? לא, אני ראיתי את זה בהרצאה, זה שקר. פרה מייצרת חלב כשהיא בהיריון. את צודקת. כמו אישה, כמו כל בעל חיים יונק. את גאון. את גאון, את גאון. והרבה מבוגרים בכלל, אנשים בוגרים. נכון, גם אני לא ידעתי את זה עד שראיתי את ההרצאה. יש גלידות טבעוניות לבן אנד ג'ריס. בדוק. את צודקת. אין, תקשיבו, כמה אני? אני כאילו 3 מ-4? כמה טעמים? כמה טעמים? 5. 4! הייתי קרובה! אופטימית. במקדונלדס? יש המבורגר טבעוני? נראה לי שלא, שקר. וואו. איזו עמותה את הכי אוהבת? בוא, שאלות בונוס, בונוס. מי בעמותה את הכי אוהבת? אותך. תודה רבה. יפה. עמרי? אמא, את לא מבינה איזה יפה. לא, היא באה. טוב, אמא. אמא, היא באה. היא באה? ביי. תקשיב, נכנסתי לג'ירף. זה מה שאני אוהבת לאכול, אבל אני צריכה שתביא לי את הכל בטבעוני. יו, מלא אוכל, אני לא יודע איך אני אוכל. יש פה גם אגרול. אני מתופפת בלקה. תקריאת שיטאקי, נדיר. חיים. יש לך תביא? יש. נדעים, לשווק את המתוגן. קודם כל, אימא שלי תראה את זה, ותבעת אותי. היא שונאת לשמוע אנשים אוכלים. יש עוד 2? זה כל אחד, לכל אחד אחד? אני לא יודע מה יש לך מאוכל. נגיד, יש מלא חלבון, אתה חושב? בטופו? הכי הרבה. אז קודם כל, אני חייבת להגיד שמאוד טעים לנו, נכון? מאוד טעים לנו. אבל, סבא אלק שלי לימד אותי. מגיל צעיר, אחרי אוכל, חף קינוח. טוב, שוקולד? בוקר טוב! התעוררת נסיכה? וואו! תראי מה הבאתי לך! וואו! את האברס של הטבעונים מיוגוס! לא, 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 לא! אני מגיגה את זה לאמצע! אמא שלך, רגע! אני אין לי את זה בלאט, אני אומרת לך, אני לא בחורה עדינה. את מדהימה. ו... אני מדהימה? יואו! אני בשוק! וואו, זה מצוין. וואו, מה זה אחד, אימים? כן. וואו. אבל מה נגיד אני אוכלת בבית? כי פה אחלה, הזמנו, הלכנו החוצה, קנינו דברים, אבל בבית אני גרועה בלבשל. אני גם ככה שונאת לעשות קניות, ועכשיו להתחיל להסתכל בסופר, על מה ומו, כאילו, איך אני יודעת מה לעשות? יודעת מה? Challenge accepted.